היא תיכנס לתור. יהיה מעניין לעקוב. תודה רבה לכם, עוד נחזור לכם. החלום האמריקאי כבר כאן, לצאת לחופש ולהישאר בבית. האם הניסיון להכניס את המטיילים הישראלים לתוך קרוונים יעבוד? שלום למעיין פרילוק. שלום דובי. אז אופנת הקרוונים הגיעה גם אלינו, נכון? לא רק בשטחים, גם בתוך קו זה הגיע מאירופה, ומנסים להחזיר את זה כאן עכשיו לישראל בניסיון לתגבר, אתה יודע, גם את התיירות בפנים, של לגרום לאנשים לטייל בארץ, נכון. וגם אנשים תיירים מבחוץ, שהמלונות כאן קצת יקרים להם. ובאמת, כי יש כאן שיתוף פעולה, והביאו את הקרוונים האלה מחול, יבוא אישי. כמו שאתה רואה, זה עוד לא משהו שראינו כאן. זה הקרוון הדלוקס, כמו שאתה רואה, מיטה זוגית, ארונות, תאורה יפה. הקרוון הזה יכול להכיל 7 אנשים. הנה, אתה רואה כאן את פינת הישיבה, הכל ככה בגימור מאוד גבוה. זה יכול להפוך כאן גם להיות עוד מיטה זוגית, כדי שיהיה פה מקום לעוד ועוד אנשים. ואם אתה מסתכן ומטייל גם עם הילדים, עם משפחה רחבה, אז כאן עוד מיטות, 3 מיטות לילדים בקומותיים. יש לנו כאן מערכת שלמה של מקרר, רק שנייה, הנה המקרר שלנו, מקרר, מיקרו, כיור, תנור, שירותים ומקלחת. בעצם כל מה שאתה צריך, אפילו מערכת מולטימדיה, כל מה שאתה צריך בעצם בשביל לטייל בכל החופים בארץ וליהנות, וגם לתייר בחול שיעלה לו קצת פחות. תשמעי, כשאני חושב על קרוון, אני חושב על אמריקה, על הרוקיז, על אלפי קילומטרים שאת יכולה לנסוע בהם. לאן אפשר לנסוע עם קרוון בארצנו המיניאטורית? אז למשל לחוף אכזיב, או לחוף בית ינאי, לנסוע לטייל. הקרוון הזה הוא נגרר עם רכב, יש לו מידות, יש מידה קטנה שעולה נגיד כ-700 שקלים ללילה למשפחה, וממש את הקרוון הגדול הזה שאתה יכול לראות ב-1,200 שקלים. יש גם עגלת קמפינג שפשוט מתחברת לך לרכב, היא נוסעת אחריך, וזה בעצם ב5 דקות נפתח לאוהל, גם עם מטבחון קטנטן ומקומות לינה, וזה בעצם שיתוף פעולה דובי של משרד התיירות שהחליט להוריד את המיסוי על קרוונים כאלה, ויחד עם רשות הטבע והגנים שהבטיחה גם להוסיף נקודות חשמל בכל מיני חניונים, ובעצם זה שיתוף פעולה. היה כאן גם מקודם שר התיירות בהשקה של האירוע החגיגי הזה, אז בוא נשמע מה היה לו להגיד. הנה. אותם תיירים שהתרגלו לטייל בקרוונים בארצות הברית יכולים לעשות את זה גם פה, כיוון שזה מגדיל את המלאי של החדרים, זה גם מוזיל את המחירים של כלל לינה בארץ. הבת הבכורה שלי חוגגת בשנה הבאה בת מצווה, ואני התכוונתי לקחת אותה בקרוון כזה בארצות הברית, ויכול להיות שאני משנה פה את המסלול, ואני לוקח אותה בקרוון להכיר את הארץ מצפון לדרום. אז אני מבין שאלה מילות הפרידה של השר מיסז'ניקוב מהתפקיד, נכון? הוא כבר נפרד. זה באמת מילות הפרידה, אבל מי שמתכנן כאן להתחיל דרך חדשה והביא את הקרוונים האלה מחול, ונורא מקווה שזה יגרום באמת לישראלים קצת יותר לטייל, זה אסף שנמצא כאן איתי. שלום. ואתה חושב שיש לזה סיכוי להצליח? כי דובי אומר שהמדינה שלנו בסוף מאוד קטנה. בוודאי שיש לזה סיכוי להצליח. אנחנו ביחד עם משרד התיירות ורשות שמורות הטבע והגנים נכנסנו לפרויקט הזה, וכבר עכשיו זכינו לביקוש מאוד גדול. הקרוונים בעצם מאפשרים למשפחה ישראלית לטייל בטבע, ליהנות מהמדינה היפה, ובסוף יום לשבת בקרוון מאוד מפואר, מאוד נעים, עם מזגן, עם מקלחת, עם טלוויזיה, מערכת מולטימדיה, ולהמשיך את הערב. אסף מעיין פרילוק, תודה רבה לכם.